נרצחו פה קרוב ל-400 ילדים, פרחים, אבל 3,000 בני אדם יצאו מפה. הם לא יצאו פה במקרה, הם יצאו מספור בקוד גבורה של שוטרים שגם נלחמו, גם נפלו וגם הוציאו אותם לשטח, כשהשוטרים הם הראשונים להבין שמי שעונה לצעירים נהרג. משהו כמו 3 שבועות לפני 7/10 מקבלים בקשה לקיום מסיבה בקניון רעים. לקראת השעה 22:00 ביום שישי אנחנו כבר פותחים פה שערים ומגיע קהל אחר למסיבה שנקרא הנובה. כל השטח המיואר למעשה הוא מתחם לילה שבו הבניינים הגיעו במועלי איגנו קטנים, מקימים אוהל. לכן כשבתכנון שלהם זה לקום עם אור ראשון ומסיבת זריחה וכולי. למעשה 6:27 מתחיל ירי ואנחנו רואים את הירי מכאן לכל הארץ. נרץ לבמה ולוקח לדיג'י את המיקרופון, מקבל את המוזיקה, מודיע לקהל על סיום המסיבה. אני מיד מורה לשוטרים לפתוח את כל יציאות החירום, אפילו להפיל את הגדרות ולהתחיל להתעסק בהוצאת האנשים מהמסיבה. השוטרים פשוט עוברים אוהל אוהל וממש מנערים את האנשים בכוח. היו פה 40 דקות שמי שיצא בהם ב-40 דקות הראשונות לא ראה מקבלים. אנחנו מצליחים להוציא מפה 2,500 איש בשלב הראשון שלא ראו מקבלים. וזה רק בזכות העבודה של השוטרים והנחישות שלהם יחד עם המאבטחים והסדרנים, אנחנו פשוט מוצאים את האנשים בכוח. אני מקבל דיווח מהחפ"ק על ירי באזור חוות הלאור לכיוון צומת אורים על רכב ירוי. זה השלב הראשון שבו אני אומר להם ופרש פלשת חדירת מחבלים. כל הדרך לאופקים, אני עדיין רואה גופות בצידי הדרך. אנחנו פורקים מהרכב ואני מזהה דבוקה של שוטרים על אזרחי, אנשים שאני מכיר, הם גרים בשכונה. כל אחד יצא עם מה שהיה לו, אקדח, קפקפים ומכנס קצר. בשלב מסוים מזהים מחבל, משהו כמו 40 מטר. אנחנו מתחילים בהסתערות לכיוון המחבל או דבוקת מחבלים. בשלב הזה נזרק רימון. אני מספיק לצעוק להם, חבר'ה רימון, פעולה ברימון, נשכב, אני נשתב וכותף את הרימון, את הרססים לכתף. הם ירו שם ממשמאל בתוך צורך. חייב לחבור לארץ, את כל ה3 שוטרים, תחמושת דלילה מאוד. אנחנו משקיעים להתקדם הלאה, ולמעשה מתחילה לחימה בסמטאות בין כל הרחובות של אופקים. אני איכשהו אחרי משהו מחצי שעה מחולץ מאיזה בית שטיפלו בי, מחולץ לסורוקה על ידי ג'יפ משטרתי. אני רואה פצועים מכל האזור, אני הייתי בטוח שהלחימה הייתה רק באופקים. ואז אני מזהה שוטרים שאני מכיר בכלל במקומות אחרים, אני אומר ממה נפצע, אתה אומר אני ביחיני, אחד בסדרות, אחד בנתיבות, והתחיל להבין שיש פה סיפור אחר. רק לקראת השעה 2 בערך נסתיים פה הקרב שבסיומו 35 מחבלים בערך נכנעים פה. לא ידעו מה לעשות איתם, העלו אותם על אוטובוס, את המחבלים, חשבו אותם ובאו אליי לתחנה, פשוט זורקים לי באמצע התחנה 35 מחבלים. עזבתי פה את המסיבה רק כשהקהל מתפזר והכל נראה כמו מסיבה, ואני פוזר ורואה פשוט גיהנום. כל מה שהיה לנו, רסנו כל השיחים לכל מקום והצלחנו למצוא את אלה שהיו בחיים שהסתתרו. היה פה קהל מדהים, חבר'ה צעירים, איכותיים, ממש ברמות שהיה כיף לראות אותם לאורך כל הלילה, וסיימו את חייהם בטבח הנורא הזה. בכל התרחישים תמיד של פלש פנשת נערכנו תרחיש של עשרות מחבלים בכל הגזרה, אבל שום תרחיש לא דיבר על מאות או אלפים. ועם כל זה, שוטרים ירצמו פה ובכל הגזרות, בגבורה, חיינים בודדים שבאו והצטרפו אלינו. אני חושב שכל אחד שהיה פה נתן את כל מה שהוא יכל.